אני חושב שבמיטה יש הרבה מאוד קשיים. קודם כל, הציפייה הראשונית הזאת, שאני אמצא מישהו שהוא יודע בדיוק איך לגעת בי, נכון? יש הרבה את זה. כן, וגם בלי שאני אבקש. בלי שאני אגיד לו, בלי שאני אגיד לו, בלי שאני אבקש. גם זה פדיחה לבקש, מה אני אגיד לו, עכשיו תיגע לי בציצי או כאילו, לא יודעת, זה כזה גם, מה זה, אני ארוס את כל ה... אולי אני ארוס את כל האווירה, שאני ככה, אולי הוא לא אוהב שאומרים לו מה לעשות, אולי, לא יודעת. וגם איך הוא לא יודע, כאילו, מה בעל הדעת? כן, אז הוא לא הנכון אולי. אולי הוא לא הנכון. אולי הוא לא הנכון. נכון, אז אחד מהדברים זה באמת, האם לתקשר, ואיך לתקשר, כמובן שאנחנו בגישה של לתקשר, שאלה איך מתקשרים את הרצונות שלנו? מה ההבדל בין בקשה לדרישה? איך מזמינים להרפתקה? האם זה צריך, איך נראית הזמנה להרפתקה שהיא לא דרישה? איך בונים ביטחון? הרי יש תזות שומרות. בוא נדבר לפני, בוא נדבר לפני. נגיד מה אני אוהב, מה את אוהבת, נקבע גבולות וזה, אבל אתה לא יכול לדבר לפני כשאתה רוצה ללכת להרפתקאות שאתה לא מכיר. אם אתה מדבר לפני, אז אתה מגביל את עצמך למה שאתה מכיר, אבל אתה רוצה ללכת למקום שאתה לא מכיר, רק היית רוצה, או היית רוצה, להיות במקום, אנחנו מדברים על היית רוצה. היית רוצה, הקהל שלנו פה זה נשים, היית רוצה להרגיש מספיק בטוחה בשביל ללכת אל הבלתי נודע. האם אני יכולה להרגיש בטוחה? איך אני יכולה לדאוג שאני ארגיש בטוחה? לא איך אני בוחרת פרטנר שהוא כזה. זה קודם כל לסמוך על עצמי. שבזמן האקט עצמו, היחסים עצמם, שכבר נכנסים למיניות, שאני אצליח לתקשר. לתקשר, לשמור על הגבולות שלי. כן, עוד בכלל להבין אפילו מה הגבולות שלי. היום אנחנו רוצים לדבר על הסדנה שלנו, שהיא להיות אישה שאפה על עצמה, שמרגישה נאהבת, שחיה חיים מלאים, שמרגישה שלמה עם איך שהיא, במיניות שלה, בדייטינג שלה, חיה את החיים. שמחה וחופשייה. שמחה וחופשייה, בדיוק ככה. והנושא שאנחנו נדבר היום, כפרומו לדבר הזה, זה מיניות. אני הייתה לי חברה, בחברה הראשונה שלי, היא אמרה לי, לא מדברים בסקשות. ואז הרבה שנים שתקתי, כי פחדתי, כי כאילו זה היה נראה לי, דבר, לא מדברים מילה, רק כל מבינים לבד. לקח לי שנים להתחיל לדבר. למשל, לדבר בסקס זה מאוד מפחיד, כי אתה גם חושף את עצמך, נכון? באיזשהו אופן אתה חושף את עצמך, כן. וגם יכולים לתת לך ריג'קשן מאוד חזק על החשיפה הזאת של, וואו, אני אמרתי משהו כאילו, ועוד איזה גסויות או איזה לכלוך, זה נורא והיום. אז... כמו כל דבר, לאט לאט מזמינים את עצמנו להרפתקה, אבל אני חושב שכולם רוצים ללכת לארץ לא נודעת. אנחנו תמיד אומרים, הרי מה זה 50 גוונים של אפור? מה האישה אומרת? כשיבוא האדם הנכון עם הליקופטר שאני יכול לפתוח בו ושיש לו אזיקי כתיפה נכונים, איתו אני אזרום. אבל אתה לא כזה והוא לא כזה ולא הגיע אחד כזה. ואני הייתי רוצה להציע, להגיד, אני זאת שדואגת לעצמי. אני יודעת ללמוד לשים לעצמי גבולות. מה תקשר את עצמי יותר טוב? ואני אוכל ללכת יותר להרפתקאות ולנסות דברים חדשים. אני לא אחכה לאדם הנכון, אני אהפוך אותו לאדם הנכון. מה אנחנו רוצים להגיד? יש פחדים ויש, זה נושא רגיש. אנחנו רוצים קודם כל לנסות עוד קצת, וכן לקבל פעמים דחייה ולקבל, ולנסות עוד טיפה, כן להגיד איזה מילה. ננסה להשמיע קול, אבל מה המילה? להשמיע קול, יש אנשים שלא שומעים קול. בוא נתחיל להשמיע קול. אז תרגישי שאולי את מגוחה אחת, ואולי זה מזויף קצת. בוא נתחיל. ונראה שזה לא נורא, ככה אני התחלתי לדבר בסדר. אתה רואה, זה לא נורא, ובסוף אתה מתרגל. זה גם תלוי איך אתה לוקח את זה. נגיד, בטיפול CBT הרבה מדברים על חשיפות. ולראות כל אתגר, כאילו כל דבר שקורה כאיזה מקום לאימון ולניסוי ולמשחק. ככל שתחשף יותר, תתרגל יותר, זה מה שאתה אומר. נכון, זה דבר אחד. ודבר שני, בכלל לגשת לחוויה הזאת כמשהו גם של קצת חוקרת כזה, של כאילו, ואז זה טיפה מרחיק. טיפה מרחיק מהסיטואציה, וזה קצת פחות מפחיד לעשות את זה ככה. כלומר, כאילו להגיד אפילו, אני רוצה לקבל דחייה, אני רוצה לקבל איזה משהו שלילי, כי אני באה פה להתאמן, אני באה פה להתמודד, אני באה, כאילו אפילו לגשת לזה קצת מהמקום הזה. זה ממש מומנטפון, שאתם אומרים, קח דיסטנס קטן, תהיה חוקר של עצמך. נכון. זה לא משנה מה בדיוק החוויה נעימה או לא נעימה, אבל אני עכשיו חוקר, אני מתעניין, וואו, מעניין, הנה, עשיתי את זה, קצת קיבלתי דחייה, אבל לא נורא ניסיתי, הנה זה, הנה זה. ובוא נראה איך זה מרגיש לקבל דחייה, ומה קורה לי, והאם אני באמת מתה מזה, או
בסדר, ממשיכים הלאה. כאילו, ו... לא לאחרי, זה כמו שבכדורסל עם המאמן שלי, שאת מכירה אותו במקרה? יוצאת איתו עם המאמן שלי, אז אני לא, אני מתאמן, אני יכול כל הזמן לקלוע, לעשות רק צעד וחצי בימין, ואני ארגיש הכי טוב, ואני עובר אותו בצעד וחצי בימין, בשמאל, אני מתקשה, אבל אם אני לא אנסה צעד וחצי בשמאל, לעולם לא לי נוח צעד וחצי בשמאל, אז בהתחלה זה יהיה לא נעים, והוא יחסום אותי 1,000 פעמים, בסוף אני אצליח. אז זה אותו דבר, אתה צריך לנסות את המקום שלא נוח לך קצת, ויהיה לך לא נעים ואת זה, ותהיה בהתעניינות ובחקירה, ובסוף יהיה לך גם את הכלי הזה, ותוכל גם להתחיל לשמיע קולות, ולדבר מילים, ולדבר גסויות, ואקספרשן יותר רחב, ואיזה כיף זה להשמיע את הקול, להפעיל את הקול בסקס, כל כך עצוב שאנשים לא מפעילים את הקול שלהם, גם וגם בדבר. לא נדבר, שלום, מה נשמע, איזה נחמד, נשתה קפה אחרי, לדבר. אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, נכון? ואם לא, תשאלו, אז נגיד על מה אנחנו מדברים. אוקיי, אז זה קצת פומו, קצת פומו ארוך אולי, אבל הסדנה שלנו, להיות אישה שעפה על עצמה, איך תקרא לזה? אישה שעפה על עצמה? לא חושב על זה, נראה לי. נראה לי, אישה שעפה על עצמה במיניות, מול גברים, בדייטינג, מרגישה נוח, ומעיזה לחקור ולצאת להרפתקאות. ולחיות את החיים במלואם, כן? גם אנחנו כאילו בעצם מדברים על נושא מאוד, כאילו ספציפי, למרות שהוא מאוד רחב, אבל זה בעצם לשנות את מי שאנחנו בכלל בחיים, כי ברור שכשאתה נוגע בנקודה כזאת, זה לא נשאר רק שם. זה בכלל כבר להפוך להיות גם בן אדם כזה. כן, להיות האישה שאני רוצה להיות, אבל זה, כן, מה זה נשיות? מה זה נשיות עכשיו, ב-2020, מה זה האישה שאני רוצה להיות? אז זה הסדנה איתנו, בזום, אתם מוזמנים, זה רק פרומו לוובינר שלנו, אז תבוא לוובינר, אנחנו נדבר, אני ויפעת. וזהו, אתם מוזמנים. מחכים ומחכות לכם. כיף עם יפעת. כיף עם שרנו.